צופים יקרים, תשמעו, בפרשת השבוע יש משהו מאוד מעניין. בני ישראל לקחו צלחת מלאה מן, טוב, נתנו למשה רבנו, ואמרו לו, תקשיבו, כתוב מפורש בפסוקים, נפשנו קצה בלחם הקלוקל, כך בחזרה את הלחם הקלוקל הזה. מה? לחם קלוקל? מה היה קלוקל במן? בלי קולסטרול, בלי שומן טרנס, בלי צבע מאכל, בלי, מה עוד יש, סוכרים גבוהים, כימי, צבע מאכל כבר אמרתי, לא יודע, כל כך הרבה, מרין, בישין, יש היום באוכל, כלום, נקי, טהור, זך, לחם אבירים אכל איש, לחם שנבלה באיברים, מן היה טהור, זך, וגם היה טעים, כל הטעמים שבעולם רוצים, יש, וכשלא רוצים כלום סתם, לוקחים מן בעיניים עצומות ואוכלים, אז זה צפיחית בדבש, מה אתה מחזיר, מה לחם קלוקל פה? במן הייתה איזושהי תכונה שחלק מהיהודים לא כל כך אהבו. איזה תכונה הייתה במן? רגע, לפני השאלה הזאת יש לי עוד שאלה. בגלל שבני ישראל אמרו למשה רבנו, קח את המן, קח את הלחם הקלוקל, הקדוש ברוך הוא שילח בם נחשים שרפים וינשכו בעם ויפול עם רב. נחשים בגלל שהלחם היה קלוקל, מה הקשר? הרי עונש צריך להיות מידה כנגד מידה. למה מידה כנגד מידה זה נחשים שיבואו להקיש את מי שלכלך על המן? למה לא שיפול לו אבן מן השמיים, אני יודע מה, שיכנס לתוך האדמה כמו קורח? מה קרה? למה? תקשיבו טוב. יש תשובה אחת לשתי השאלות ונתחיל לאט לאט. קודם כל, מה באמת לא מצא חן ביניהם במן? טעים, בריא, מזין, כל המעלות. מה רע? התשובה שהיה במן הייתה עוד תכונה. המן היה מראה לכולם את מה שבמסתרים. כשהיה ויכוח בין שני אנשים עם העבד הוא שלי, העבד הוא שלך, אז אומר משה רבנו, בוקר ויודע, בוא נראה למי, אצל מי, בבית של מי מגיע המן, זה שלו. היו אנשים שאהבו את זה. קדוש ברוך הוא איתנו קרוב. אבל היו אנשים גם שאוהבים לעשות הצגות. באים לבית הכנסת עם הזילבר נטלס, תלית עם אתרה מזילבר, מכסף. עושים הרבה ואוהבים את הזה. אבל חלק מהם הם אנשים אמיתיים, אתם יודעים? חלק מהם גם באים לבוקר, כל בוקר לתפילה שעתיים לפני הזמן, אומרים כל ספר תהילים בעמידה מתוך מגילה, קלף, הולכים למקווה כל יום, חוק לישראל, דף היומי, משנה יומית, הלכה יומית, הכל, תלמוד ירושלמי, דף היומי, לומדים הכל מסודר, יפה, פרקת המזון מתוך ספר, תפילין של רבינו, תם אחרי התפילה, הכל אמיתי, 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 והקדוש ברוך הוא נותן להם צביטה בלחי, אתם מתוקים, מה ההוכחה? מן יורד להם ליד הדלת, ולא רק ליד הדלת, אלא לידית, תלוי על הידית, קרוב, בלי להתכופף. ויהי היום היאנקלה הזה שבאמת היה צדיק, היה לו בר מצווה לבן שלו, מזל טוב. הגיעו הרבה ספרים, וואו, איזה מתנה גדולה, אין לו בבית מקום, כל הבית מלא ספרים, אפילו המדף של ספרי בישול במטבח של אשתו, כבר מזמן הספרי בישול על הבוידם, יש שם ספרי קודש. איפה נשים את הספרים? בין הארון לבין הקיר יש שם עציץ אחד יפה שאשתו של ינקלה מטפלת בעציץ. בחמלה, מלטפת את העלים, מנגבת את האבק, כל עלי יבש היא מורידה, כל עלי חדש שצומח היא שרה איתו ביחד. היא אוהבת את העציצים. ואז ינקלה אומר לה, תשמעי גברת, עציצים זה חול, ספרים של הילד זה קודש. אז בואי נחליף, נשים את העציצים במזבלה. האישה נפגעת, ינקלה, כבר כבשת לי את כל הבית. נשאר לי רק המקום הקטן הזה של הציצים. גם את זה אתה רוצה לקחת. אני חושב שצריך. תפסיק לחשוב כל כך הרבה. אתה זוכר הבית של מי? ההורים שלי נקנו את הבית הזה. שותקת. בקיצור, ינקלה ויתר. הייתה לו ברירה. מצא, דחף פה, דחף שם, עוד שורה של ספרים. בקיצור, הסתדר. הלכו לישון לפנות בוקר ממש, שעה 3. בארבע הוא כבר קם לעבודת השם. פותח את הדלת, אין מן. מה קרה? יום שבת? לא שבת. שכחתי אתמול מהיריב? לא שכחתי. לא בירחתי ברכת המזון, בירחתי, הכל בסדר, מה היה? אין מן, הוא מתבייש ללכת לקחת מן איפה שהרשעים לוקחים רחוק. אז יום צום שלא מן המניין, ויענך, וירעיבך, ויאכילך את המן, יאללה, יום צום. אם זה יום צום, כבר מתפללים, נוסעים לקבר של הבבא סאלי, לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, מנחה ברבי מאיר בעל הנס, עבודת השם שלמה. איזה אבוידו, ובצום. למחרת היה בטוח שירד לו שופלה של טרקטור מלא מן.
שום דבר, אין מנו. אשתו מפעתי הדירה, מפעתי הבית, שמה לב שיאנקל יושב עליה בדלת ככה עם איזה יום כיפור קטן, הוא עושה לעצמו מה קורה פה, אז היא צועקת לו מפעתי הבית, יאנקלה, אולי זה בגלל העציצים? מה פתאום? העציצים זה חול וזה קודש, מה השם ירחם עליך. שלושה, ארבעה ימים לא יורד מן, יאנקלה לא יכול לצום ארבעה ימים, הולך לקחת מן ביחד עם כל הרשעים מחוץ לעיר. והוא באמת מדוכדך, באמת עצוב, לא יודע מה קורה איתו. הוא יודע מה אשתו חושבת, אבל הוא לא יודע מה קורה איתו. ואז אחרי ארבעה, חמישה ימים שאשתו רואה אותו עצוב, היא אומרת, יאנקלה, תראה, אני לא משגיח שלך, אני לא מתערבת לך בחיים. אבל אולי בכל זאת, עם העציצים, זה היה משהו ככה לא בסדר. אתה היה נודניקית הזאת. את יודעת מה, זוגתי היקרה, אני מבקש סליחה. עכשיו יאנקלה מרגיש את עצמו מנצח לגמרי. גם בסדר, גם הכל טוב, וגם עוד מבקש סליחה על משהו בסדר. זה ממש... הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים ואומרים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו, כצאת השמש בגבורתו, מחר יורד לי מסעית מלאה מן. לא ירד מן למחרת. ואז אשתו רואה את הסיפור, וניגש לב, ינקלה, אתמול, כשביקשת סליחה, באמת התכוונת? באמת חשבת שאתה לא בסדר ועוד פעם לא יקרה כזה דבר? וואי, שיגעה אותי זאתי, לקח את הצלחת של המן, הולך למוישה רבינו, אומר לו, משה, נפשנו קצה בלחם הקלוקל. תח בחזרה. אם אין מן, אז יש משכנתה וחובות והוצאה לפועל והלוואה וריבית, ואין כסף ויש כסף ובעל הבית משגע אותי, הכל יותר טוב. תן לי, אבל שיהיה לי קונטרול על ההצגה לפחות. שבבית שלי אשתי תחשוב שאני שווה יותר ממה שהיא יודעת באמת. נפשנו קצה בלחם הקלוקל. למה בגלל זה מגיע עכשיו נחשים שרפים? זה בשיעור הבא.